אהלן, תוכיח לי שיש השם. קודם כל, תוכיח אתה שאין. אתה יוצא מנקודת הנחה שאין השם, אתה רוצה הוכחה שיש. אני יוצא מנקודת הנחה שיש, תוכיח אתה שאין. זה הכילוף ראשוני. על גבי זה, יש דרך שהולכת בדרך שכלית, לוגית, מפרקת שאלה שאלה, בהוכחות שכליות, ולא מותירה ספק. הרב ראובן פיירמן בערוץ מיר יש לו סדרה שלמה שעונה בדרך הזאת. ויש דרך של מפגש, שאומרת במקום לעשות חישובים סטטיסטיים על הגלי קול שיוצאים ממני ונתקעים במי שמולי וככה לדעת שיש מולי בן אדם, פשוט לפגוש אותו. אז את השם לא יראה אני האדם וחי, אבל כשאני פוגש בן אדם, מה אני רואה? פנים, לבוש, את הנשמה אני לא רואה, והיא עיקר האדם. שהרי מה ההבדל בין בן אדם שנייה לפני לאחרי שהוא חי? הנוכחות של הנשמה. ובכל זאת, דרך הדיבור והתנועה וההתנהלות, אני לומד על הרצון שלו ומתחבר אליו. להבדיל, השם נגלה לישראל במעמד סיני, הביע את רצונו בדברי תורה, ובמהלך ההיסטוריה, בהשגחה על האומה, מתגלה רצונו ואפשר לחבור אליו. אז דרך השם היא אמת טוב ושלום. מי האיש שחפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה, הפך של המרמה זה אמת, סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו. אמת טוב ושלום. אם אדם אמיתי הוא רואה בצד אחד את הנבואות על שיבת ציון שעוד יקנו בתים ושדות בארץ הזאת, בצד שני את ההתגשמות לעינינו ושטרות קניין ומחר של בתים היום שנקנים ונבנים ועוד ועוד, אי אפשר להתכחש. אם אדם הוא מוסרי הוא טוב, כמו שהוא יזדעק על טרמפיסט ששודד את הרכב מהנהג שמסיע אותו, אומר תוכיח שהיה נהג, הנשמה שלך הוא עלתה על טרמפ לעולם, יאה לזרוק את הנהג ולבקש הוכחה שהוא קיים. הרי מי ברא אותך ואת העולם? אתה, בעצמך? מדען אחד, בנה מובייל, מערכת של כוכבים, כמו שהוא למד באסטרונומיה, נכנס חבר שלו, אמר, מדהים, איך עשית את זה? אומר לו, לא, זה לא אני עשיתי, יצאתי לרגע מהמעבדה, חזרתי, כל החומרים פה התערבבו, התבלגנו, ונוצר המובייל הזה. לא, החבר, אתה רוצה ממני צחוק, לא יכול להיות! אומר לו, איך על מובייל שאני עשיתי, לא נראה לך הגיוני שהוא נוצר במקרה, ועל העולם האמיתי, שהוא לאין ארוך, הרבה יותר משוכלל, אתה מאמין שהוא נוצר במקרה? יותר מזה, לא רק ש... בריאה מעידה על בורא, אלא בריאה מדויקת מוכיחה שיש מטרה. אם אני מוצא שעון קסיו במדבר סהרה, ברור שמישהו ברא אותו, ויותר מזה, ברור מהדיוק שלו והמספרים שזזים בו, שיש לו איזה מטרה מסוימת, להראות את השעה. קל וחומר כל העולם הזה, מלא פרטים ודיוקים, ברור שיש לו מטרה ועניין, יעד ושליחות. אחד בא לרב צבי יהודה, אמר לו, הרב, אני כופר. הרב צבי יהודה, גם אני, איך יכול להיות? באלוקים שאתה מצייר, גם אני כופר. לא אין לו גוף ולא דמות הגוף. וציורים של שוטר שעומד עם מעלה או זקן שמחלק סוכריה, זה ציורים שהם סוג של פסל, סוג של אליל, שעובדים להם. שהכופר בהם ככופר בעבודה זרה, והוא זה שנקרא יהודי. תוכיח שיש, תוכיח שאין. ודאות במציאות השם, דרך של שכל, דרך של מפגש. אלוקים נגלה לישראל במעמד סיני ולעולם כולו, מסר שם את דבריו ואת רצונו. אמת טוב ושלום זו דרכו. לך ותיפגשו. באלוקים שאתה מצייר, גם אני כופר. בריאה מעידה על בורא, בריאה מדויקת מעידה על מטרה. ברכה והצלחה.